שלום לכם, אני אופק כהן, ואולי אם אתם מכירים אותי מהערוץ שלי אני New for Kids, וזה הסרטון השני שלו, העונה הראשונה של New for Kids. טוב, הסרטון הראשון שלנו זה סרטון שפשוט קוף אוכל משהו שאין לי מושג מה זה. בקיצר תסתכלו. יואו, איזה חמוד כזה וקטן וכזה חמוד. זה קול בזה, אבל לא משנה. פאקינג הקוף הקטן הזה אכל מלון, או שזה פרי או משהו אחר. או זה בננה מיובשת, תפוח רקוב, אגס מרוכב, ועוד המון אפשרויות. טוב, הסרטון השני שלנו הוא סרטון של פרצופים מוזרים אין בדיוק צורה שאפשר להסביר את הפרצופים האלה, אבל נראה לי שאתם תבינו את הטמטום של הפרצופים האלה. תסתכלו. הפרצופים המפגרים האלה? אני ערכתי לזה רמיקס אחד. לא ערכתי אותו, אני הוספתי קולות לפרצופים האלה פשוט. תסתכלו איך זה יצא. לא, מה עושים לי? לא, היי, אני השתנתי. וואו, הפה שלי פתוח, אני נראית כמו סקלטון שבולעת מים. או נו, אני טובת. זה היה מצחיק. ואז אני החלטתי לצלם גם אותי לעשות כאלה פרצופים, וזה יצא מאוד מגניב. תסתכלו. זה הפרצוף, בוא נעשה לו שעוד לא נחזיר. בוא נשקשק. כן, נשקשק, זה יותר טוב. לא, זהו. זה היה פאקינג אחד הדברים הכי מפגרים שעשיתי בחיים שלי, אבל הייתי חייב לנסות. טוב, הסרטון השלישי והאחרון שלנו הוא סרטון שפשוט אחד שחקני הבייסבול מפליץ את ספיידרמן. לפחות זה מה שנראה לי שקרה. תסתכלו על הסרטון הזה. לפי מה שאני הבנתי מהסרטון הזה, זה סרטון שפשוט השחקן בייסבול הזה מפליץ ספיידרמן, ואני הוספתי רעש רקע לקטע הזה. תסתכלו איך זה יצא. אתם חייבים להודות שזה היה אדיר. טוב, זה הכל חבר'ה, אני נמצא בפייסבוק, טוויטר, גוגל פלוס, וגם באינסטגרם. רגע, לזה אני אצטרך נשק אמיתי. שנייה חוזר אליכם. מצאתי. וכמובן שבאינסטגרם, והקישורים לסרטונים המלאים נמצאים בתיאור למטה. וגם הפייסבוק שנמצא בו, הטוויטר שנמצא בו, הגוגל פלוס שנמצא בו והאינסטגרם נמצא בו רק השם. וברמת העיקרון תמשיכו לראות ויאללה ביי.